המושג של תשובה יכול להפוך, כשאדם עושה תשובה משנה את הרגלים שלו ובין רגע הוא יכול להפוך צדיק גמור. והשם רוצה שנחזור בתשובה. כמו שאנחנו מברכים ב-18, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. הקדוש ברוך הוא רוצה בתשובה, ברוך הוא מחפץ שאנחנו בתשובה, השם מחכה שאנחנו נחזור בתשובה. אנחנו אומרים את זה עוד 3 פעמים ביום. ברוך אתה השם, חנון המרבה לשמוח. המרבה לשמוח, שהרבה פעמים הוא מחכה, הוא מחפץ בתשובה, הוא רוצה שאנחנו נחזור בתשובה. ואפילו אם האדם יחזור בתשובה, מפני שהקדוש ברוך הוא מגלגל עליו סיבות וסיבובים וכל מיני צרות שבאות עליו, שבגלל זה הוא יחזור בתשובה, שבכל מיני דברים, בצר לך ומצרוך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אפילו אם זה בא חזרה בתשובה, זה מגיע מבחינה שהאדם, הקדוש ברוך הוא כביכול חייב אותו, בצר לך, הוא מצא לך כל הדברים האלה, יש לו כל מיני צרות, חובות, לחצים, מכיוון זה או מכיוון אחר, הוא רואה, אחד גנב כסף. הוא רואה שהרכב קנה רכב. הוא רואה רכב שהוא קנה כל הזמן נשבר. אז הוא מבין שאין לו ברכה בכסף. הוא רוצה לחזור בתשובה. מצאו כל הצרות האלו, בא, פתאום הולך לו הקלאץ', הולך לו הגיל, פתאום הולך לו, פתאום לא הולך לו. הכסף הזה מקולל. הוא קנה גם אוטו חדש. פתאום זה לא מתאים. פתאום יש לאדם בעיות, ומצאו לך כל הדברים האלה. ושבת עד השם לך, אדם אומר, טוב, למה זה קורה? למה יש לי את האיסורים האלו? למה זה מגיע אליי? למה יש לי את הצרות? למה לא? לא הולך לי. ועוד הוא שם לקדוש ברוך הוא, שם בתשובה. מצאו לך, ומצאו לך את כל הדברים האלה. מה? ושבת עד השם לך. שאדם ישוב. ואחר כתוב, מה לשם הנתך את לבוקה ולבד זרחה? שזה הוא מל, זאת אומרת שהוא עושה מילה, הוא רוצה שאדם ישוב. למה יעשה תשובה? זה כמו שאדם הולך לשירותים. יש אדם בשירותים, הוא אכל, יש לו קיבה מלאה, כל הקיבה שלו מלאה, והוא מלא זבל, הוא לא יודע מה לעשות, וקולות וברקים ונביחות, וכואב לו ולהוט הבטן, הוא לא יודע מה לעשות. כואב לו הבטן. איי, כואב לו, נביחות, הוא אכל מהר, עשה כל מיני דברים שלא בסדר, אכל מהר, אכל סוכר, אכל דברים שהוא לא צריך שומנים, דברים שהוא לא צריך לאכול. לא תהיה מנשמרת מאוד מאוד לנפשת אחר. אז יש לו, אחר כולך לשירותים, משתחיל את כל יצירה של הצער. נקי, כאילו כלום היה, זה חסד השם שהשם עושה. ככה גם בתשובה, אדם עושה תשובה, הוא נקי. ברגע שהוא עושה תשובה, ושבת עד השם ולתך ושמעת בקולו, ומל השם את לבבך ואת לבב זרחה. חדש הוא לוקח בזה מילה הזה ואמרנו, הוא נהיה נקי. הוא מוריד את העולה, הוא מוריד את עולת הלב. ברגע שהוא חזר, וזה הקדוש ברוך הוא מחכה לאן שנחזור בתשובה, הרוצה בתשובה, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, הוא רוצה שנחזור בתשובה. מנקה את הנשמה, מתאר, איזה הדרשת בלב, נקיות. הוא נקי, כל פסולת. למה השם נותן לאדם חוסר? למה חסר לפעמים לבן אדם דברים? אם הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב, הוא רוצה לתת את הכל, וכל מה שצריך,
מה הוא נותן חוסר? אלא השם מתאבד את תפילתם של צדיקים. השם רוצה שנמליך אותו, רוצה שנתפלל ונמליך אותו ונגיד אתה השם המלך ונזכור כל הנשכחות ונמליך את השם על ידי המלכת השם, על ידי שופר. זיכרון תרועה מקרא קודש. ואתה שומע שופר, אדם שומע שופר וזה מבין שהשם הוא מלך. ויש מלכות השם, ברגע שיש מלכות השם הוא דבוק לקדוש ברוך הוא, והשם הוא המלך, מלכותו בכל מה שלה, ואני שומע לו. ואני אלך בדרכיו, כל מה שהוא אומר. ימין, ימין, שמאל, שמאל. כל דברי המלך, אני הולך אחרי המלך. והשם הוא המלך, יש לו מלכות, אז אני עושה את כל מה שהמלך אומר, את כל ציוויי המלך, ימין ושמאל, אני לא יודע. אבל היופי הוא שהכעתה השם רוצה בתשובה, שהשם רוצה שאנחנו בתשובה, הוא רוצה שנתנקה, הוא רוצה שאנחנו נהיה נקי, הוא רוצה שנרגיש את ההרגשה הכלילה הזאת, השמחה. נוח היה בטבע, עכשיו היה בטבע וחמס על כל הארץ, היה מלך התאים, היה צריך לעשות מקווה לכל העולם. מקווה לכל העולם, נשתף לטבול את כל הכלים, את כל הבתים, את כל האבנים, היה כזה תרומה שהיה צריך לעשות מקווה להכל. כמה זה מקווה מתאר? מה זה מקווה יכול לעשות? טהרת הנפש, מנקה, מזכך. הוא נמצא שם באונייה, האונייה ככה שם את כל החיות, את הפרות, את האלים, את הג'ירפות, כל היקום. הוא נמצא ונותן להם אוכל. פתאום הוא חושב, רגע, מה בחוץ? 40 יום ב-40 לילה, וימח את כל היקום, אשר על פני האדמה, לא נשאר שום דבר. ואיפה יהיה אוכל? אבל נוח דואג? נוח דואג? לא! מה הקדוש ברוך הוא, מה, אני לא יכול מצד הטבע? חסר להשם דרכים? בוטח בהשם. מה הקדוש ברוך הוא עושה? מביא עשב השדה, מביא חימיים, פטריות, פתאום גדל חביל רגע, יוצא פטריה. הפטריות יוצאים על המים, כמו שיש לנו פה, בבית גידול מים, יוצא על המים, חימיים, פטריות, יוצא דברים על גידולי מים. לא בכלל, בלי אדמה אפילו. זאת ים, כל מיני דברים, אחד, קיבל אוכל, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא, הנקודה הוא שהשם ממך, השם הוא איתנו, השם הוא המלך, אין עוד בגודו כולו מרחם. הטוב כי נוכל הוא רחמך, והמרחם כי לא תמו חסדיך. כי מאוי לא קיבלו לו, הטוי והטוי והטוי, הייתי לא יכולו רחמך, כי המרחם. אוי כאילו שמו חסנה דרך הוקים מאוי לא כי מאוי לא מאוי לא רשעים שרומסים ודומים לחיות שביער. דשת חושך ואי לילה. זה העולם הזה, זה חושך. אבל העולם הזה זה חושך, אבל הוא טוב כי לאכלו רחמך. הקדוש ברוך הוא טוב כי לאכלו רחמך. ומרחם, הוא טוב ומרחם כי לא תמו, זה לא נגמר. כי לא תמו חסדך, לא נגמר. אדם עושה חסד, אומר, יאללה, כבר עשיתי לך, די, כמה אתה רוצה, נמאס. עוד פעם אני אזרוק את הזבל. די, אני לא עושה עוד. אבל הקדוש ברוך הוא, הטועם כאילו יכולו מהחמכו. אבל כן, כאילו, שמו חסדך, כאילו, אוי אלום. כאילו, הקדוש ברוך הוא, מאוי אלום, תמיד, בלי סוף, כאילו, תמו חסדך, לא נגמר החסדים, הוא רוצה. יש עוד צהור. בוא נעמד את זה לחושך, נכון? הכל חושך. בוא תרמוס כל חיות יער, אחד אוכל את השני. אבל בתוך הבית מדרש, בתוך החממה, בתוך התורה, בתוך המקום של העבודה של השם, העבודה שלנו זה לחפש את הטוב, לראות את הטוב שלא נגמר.
תנו עוז לאלוקים. תנו עוז לאלוקים, אבו להשם משפחות עמים, אבו להשם כבוד ועוז. אבו להשם כבוד ועוז. תנו להשם את הכבוד ועוז. איך? תסתכל את הטוב כי נוכל ורחמך. תסתכל כי נוכל ורחסדך. אבו להשם כבוד ועוז. תתנו להשם את הדבר הזה, זה מגיע לו. זה שלא, הוא נותן לנו כל הזמן, עוד נשימה, עוד נשמה, למרות כל החטאים, למרות כל הפשעים שהיינו חושבים שגמרנו, ולא מגיע שום דבר. כי לא חלו, כי לא תנו חסדיך. הוא לא נגמר, הוא טוב, ולכן נמליך את הקדוש ברוך הוא, וניתן לו כבוד ועוז. גם כן, הגויים מבינים את הדבר הזה. כמו שכתוב, עלינו את השם כל גויים, שאנחנו כל גויים, כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. גם הגויים מבינים כי גבר עלינו חסדו. למה? הם רואים כמה טילים הם מנסים לזרוק, הם לא מצליחים. כמה פצצות הם מנסים לתת, ולא כמה דקירות, כמה דברים, כמה תכנונים הם יושבים כל היום, מוסטפה יושב ומתכנן עם איוון, מה ככה ומה נעשה ככה. והם רואים ששום דבר לא יכול. אנחנו מוגנים, אנחנו בתוך האונייה של הקדוש ברוך הוא, בתוך הספינה. הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, וגבר עלינו חסדו. גם כן הגויים רואים את נפלאות השם, כי נאכלנו רחמך וכילותנו חסדך. הם רואים את הדברים האלו. כי הם אלו שזוממים להרע לנו. אנחנו בטח שבפנים, אם אנחנו לא רואים, אנחנו לא יודעים כמה שערות, כמה תכנונים, כמה דברים רצו להשמידנו, לחלוטנו, והקדוש ברוך הוא מצאנו מידם. אבל הגויים שהם רואים, עלינו את השם כל גויים. אבל איפה אנחנו? אבו להשם כבוד ועוז. אנחנו צריכים לתת להשם את הכבוד ועוז. לתת לקדוש ברוך הוא את המלוכה, כי לך השם המלוכה והממלכה, להמליך את הקדוש ברוך הוא במלכויות, בזיכרונות, בשופרות. לא מדברים על תשובה בראש השנה. קודם כל תמליך את הקדוש ברוך הוא, תדע שהשם הוא מלך. אבו להשם כבוד ועוז. קודם כל תמליך, תדע שתכניס לעצמך, תחדיר לך את זה עמוק. מהר מהר, שדלת התשובה היא פתוחה, שאתה יכול להיכנס. להאמין שאתה השם רוצה בתשובה, ומחכה ומצפה לתשובתנו. אבל זה יותר מזה. זה כמו שיש שלט על תחנון קנס מודל. ועומד שם שוטר, אומר לה כדאי לך לחנות עם תחנה, תקבל קנס, השוטר חייב. שוטר מחכה לתת לך את הדוח. אתה אומר, זה שוטר, בסדר, הוא רוצה, הוא לא רוצה שתקבל את מה. לכן שמע, מתכנת פה לא כדאי לך. אז הוא עוזר. הקדוש ברוך הוא אותו כמו אותו דבר. הוא כמו אותו רופא שנותן רצפט. הוא אומר, תשמע, לך תשאל מוקדם, ושתוכל לקום ללמוד, יהיה לך ראש צלול. הוא נותן לך רצפט, והגית בו יומם בלילה. הוא נותן לך רצפט, תתפלל, תתקרב לקדוש ברוך הוא, תמליך אותי. הוא אומר לך רצף מה לעשות, אבל הוא גם כן מתקשר אליך. הלו? כן? הוא אומר לו קצת צרות, קצת יישומים, קצת דרדוגים, קצת ניבולים. איפה אתה? מה קורה? יאכפת לו? הוא מלך החמם. הוא אמר החמם, לא סתם רוצה לדפוק את הדוח כמו אותו שוטר. הרוי צבורך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הוא רוצה בתשובה. הוא רוצה בתשובה, הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מחכה ומצפה בתשובה. חנונו מרבה לסלוח, הוא ראתה השם, הוא אומר, חנונו מרבה לסלוח, הוא רוצה בתשובה, הוא רוצה בסליחה. נכון, נשאל מה? זה תשובה? אדם כבר הרג את הבן אדם, חתך לו את הראש. חתך את הראש, נגמר העניין, הרגת אדם, אז איך אתה אומר? תשובה מועילה? מה זה?
אלא עלינו לדעת שאין אדם יכול לגעת במוכן החברו כמלוא נימה. הקדוש ברוך הוא מסובב מסיבות, הוא מכין את כל העילות, הוא יודע אם אדם קיבל כדור, הוא היה צריך לקבל את הכדור הזה בין כה. רק מגלגלים חובה על ידי חייו וזכות על ידי זכאי. אז על באמת, הקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה לתשובתנו. אפילו אדם הרג מישהו, הוא עושה תשובה. הקדוש ברוך הוא גלגל לו את הדבר הזה. אבל על זה היה צריך, בן אדם צריך כבר היה להעריך. היה צריך כבר לעשות מה שהיה צריך לעשות. אם אדם נמד בתוך הזבל, וכשנדע לעלות משם, לעלות דברים טובים. במקום שבעלי תשובה עובדים, צדיקים גדולים אינם יכולים לעמוד. לעלות דברים, הוא מתחזק, הוא מתגבר, מתחזק כבר לדברויות אלו, יש לו הרבה יותר קרבה לקדוש ברוך. הרבי יונה אומר גם את המשל המפורסם שדיברנו עליו כבר, שיש נמצאים בבית האסורים, האסורים נמצאים בבית האסורים, וחתכו פתח לברוח, חתכו לאט לאט, חתכו את המזלגות, לאט לאט חתכו מנהרה, עד ש... איזה שמחה וססון, עוד פעם עד שכיסו את זה, עד שעשו, רוצים את האפר, החמיר. שמחה וססון, אפשר לברוח! כולם ברחו. אבל היה שם אחד שלא ברח. הגיע השומר, נתן לו מכה, התחיל להמליץ. אומר לו שותה, למה לא ברחת? עכשיו אני לא מבין. לכאורה, מה זו השאלה? הוא אומר, נתין נאמן למלך. הוא אומר, מה, לא ברחתי. אמר, מה יותר טוב? לא, הוא לא דבר טוב, הוא לא בורח. הוא רוצה להישאר, כי הוא עשה, הוא נמצא. אלא מה? זה פשע. הפשע הוא, שהוא בכלל לא מבין, הוא בכלל לא מבין שהוא חטא, בכלל לא מבין שהוא נמצא בכלא. לו היה מבין שהוא נמצא בכלא, היה בורח. כי זה האינסטינקט. אבל הוא הלך ונשאר. סימן שאתה בכלל לא מבין, אתה לא בזירת המשחקים. אתה לא בתוך המשחק, אתה לא מבין בכלל שחטאת, אתה לא מבין בכלל שפשעת, אתה מכיר אותו. אתה בכלל לא מבין, אתה בכלל לא בעניין. אתה גזור, הוא נמצא במקום אחר. נמצא בשם, בעולמות, הוא לא מבין שהוא נמצא בתוך הכלא. ולכן, מה... מרביץ אותו עד זוב דם. מה זה? היית צריך לראות, זה שלא ברחת, סימן שאתה לא מבין שאתה בכלא. סימן שטוב לך, יש לך קורת גג, יש לך אוכל, אתה מרגיש מוגן פה. יפה, זה טוב לו. אבל מה המטרה שהוא בכלא? כדי שיתעורר, שיתחבץ, שיחזור בתשובה. זה הוא לא מבין. לא מתקבל מקום. אז זה פשט אחד שדיברנו על זה, בבעל, שהוא שום ביום שני. אבל עכשיו, לפי הפשט שאנחנו אומרים, השוטר עצמו, זה כביכול הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב חסד, הוא מחכה שאדם יחזור בתשובה. יש לו פתח שיהיה לברוח מהחטאים שלו לחזור בתשובה ולברוח לתשובה ולעשות תשובה ולהיפטר. אבל הוא לא נכנס לפתח הזה, והוא לא חוזר בתשובה. אז זה כואב לו אותו שוטר, אני אומר לך, אל תקנה פה, אתה תקבל קנס. אתה יכול לא לחנות, אתה יכול ללכת למשך נזרע. אתה מתעצל. אתה מתעצל? לא מקבל מכות יותר אותם. גם אני מחכה לך, אני מרחם עליך. אני רוצה להתאים לך. אני רוצה שתחזור בתשובה. הנה, אני פותח לך פתח. מחתרת חתומה לפניך. כי חפץ חסד הוא, הקדוש ברוך הוא חפץ חסד. אבל הוא טוב, הוא מיטיב, הוא רוצה להתאים, הוא רוצה שיהיה לך טוב, הוא רוצה שיהיה לך כיף. הוא רוצה שתהיה את הנקי, כמו שדיברנו אחרי הנקיות, הוא רוצה את הנקיות. אבל מה הוא לא, הוא לא, הוא לא מתאים לו. אז הערב חטאת, בבניחור התשובה,
רוצה עכשיו להמשיך לתת לך עוד מקום, ועוד מקום, להשאיר לך עוד מן בית השר, רוצה שכאילו תחזור, הנה פתח פתוח לפניך שתחזור בתשובה. אבל אתה לא חזר בתשובה, אתה נשאר בדרך שלך, אתה נשאר בתוך הבוץ, בתוך הכלא, בתוך המעשים. או, אתה נשאר, תקבל למחר. ולמה יסלו, אז הפתח פתוח. אם הפתח פתוח, אז למה הוא לא עושה את זה? ועוד יותר, הרי כתוב בפסוק, כי קרוב עליך הדבר מאוד, לפי חן ונוכל לעשותו. אז אם הפתח פתוח, הוא יכול לעשות את הדבר הזה. וקרוב עליך הדבר מאוד, זה קרוב, אז למה הוא לא עושה את הדבר הזה? מדוע הוא לא הולך ובורח מהמחתרת, והולך ובורח וחוזר בתשובה? יוצא מהמאסר של העבירה. למה הוא לא עושה את זה? זה כך פשוט, והמלך רוצה, ואתה רוצה בתשובה, כן הוא אומר, בן יצמח, הוא רוצה את הסליחה שלך, הוא רוצה את התשובה, הוא כל כך מקרב, והוא יורד כל כך קרוב, הוא כל כך מתחנן אליך בכל מיני דרכים, ובכל מיני רמזים שהוא שולח לך, וגם אם ישוב אחותה ברוב צרותיו, גם כן, אומן השם את לבבך ואת לבב זריך, הוא גם כן יבוא וימול ויעזור. אז אם ככה, אז מה? אז למה הוא לא עושה את זה? אם זה כל כך קרוב, למה לא רואים? למה לא רואים שהוא עושה את זה? הוא צריך לעבוד אותו? מה קורה פה? אז הוא אומר, אבו ישראל, יש פה, אני דיברתי על זה פעם, שמה שעברה, שזוכר, יש איזשהו מכונת יריעה. מכונת יריעה, בטח, נדון. נכון? אני אומר, 10,000 כדורים בשנייה. כלומר, כן, אני אומר, וזה מכונת יריעה עצומה, וזה נקרא כוח האוויר. אתה מתרגל, זה יורה. עכשיו מכונת יריעה זה דבר שאתה יכול להשתמש איתו למה שאתה רוצה. אתה יכול להרוג אויבים, אתה יכול להרוג אוהבים, יכול להרוג את היצר הרע, או שטן, לעשות שטן לפנינו ואחרינו, ולהיות בצל כנפיך תסתירנו, להיות זה. ומה אתה משתמש לכוח ההרגל? זה מכונה. הגוף האדם הוא מתרגל. כוח ההרגל זה מכונת ירי עצומה, יכול להשתמש בזה לטוב או לרע. אם אדם למשל מתרגל 40 יום לקום בבוקר, לא יקשה עליו כבר, הוא רגיל. שוב לא, כאילו המכונה, להתרגל, כך יהיה לו קל. ולהפך, הוא מתרגל לראות מתים, מתרגל. כל הזמן, אומר, אני עבדתי בחברה קדישה, בתל אביב, הייתי עושה את הערה למתים, כן, שהיה 70 מתים, 60 מגוש דן, 70, 80, עוד כל יום ראשון, יש יותר, אני מצטרף משישי שבת. ביום ראשון היה 70. וואו. ככה, כן. זה בטח דבר. לא. זה ללמוד, להתבדל, אבל הנקודה, כשאדם מתרגל לראות מתים, וזהו, הוא לא מתרגש. הוא רואה את זה כמו חתיכת בשר. וואו, הפעם הראשונה רואה לוויה, רואה מת, כבר לא יודע מה לעשות, הוא חושב על זה כל הזמן, רועד, משקשק. אבל אתה עוד לוויה, עוד לוויה, מתרגל, שומע. מתרגלים, שומעים חדשות, בהתחלה שומעים חדשות, אומרים פה היה צונאמי, וואו. אחרי זה אומרים היה זה, ואחרי זה היה פליליות, ירידת אדמה. בסדר, כמה מתו? הוא אומר, יתו נקר אותה, לא, מתו על תודה. היה פצועים בביתר, היה אוטובוס, כמה היה פצועים, לא, לא מתו את זה. היה מורד, כמו לא היה. אז זה מדהים, אז זה שום דבר. שוכחים, מתרגלים, מתרגלים לחדשות, הרגל, כוח הרגל. אבל למה חדש ברוך הוא עשה את זה? זה מתנה. למה זה מתנה? זה כלי חזק. אנחנו צריכים להשתמש עם זה לטובתנו. אם נשתמש להרגל, נתרגל למצוות, נתרגל למצוות, נתרגל לדברים, נתרגל לתורה, נתרגל לישון בזמן, לאכול כמו שצריך, בכל דרכיך די אהובוי אשר אוחותיך, נתרגל לאכול, נשתמש בכוח הנשק הזה, נתרגל לדברים טובים. שלך, השתמשת בכלי הנשק הזה, נתרגל כבר זה, אז הלב כבר לא מתעורר,
מגיע אלון, שופר! לא מדקדק לו. בא לבחור, אומר, לא מרגיש את האלון. בוא זקן, עוד שנה, עוד שנה. לא יודע, לא מרגיש. הוא שר האדון, עשה ניחות לו. הוא עושה, לא נכנס לו. הוא רגיל, הוא שקוע בכוח תרדמה, הרגל. שקוע. הוא שומע כל יום, שומע כל יום דברים. מתרגל לדבר לשון הרע עליו. אז הוא לא יכול לעצור, הוא מדבר להעליב. הוא לא שם לב, כמה פעמים הוא מעליב, פוגע בחברים. הוא לא שם לב את הדברים האלה, הוא מתרגל. זה כוח הירדן. כוח הירדן זה נשק חזק. האדם מתרגל להיות עצלן, לא לקום, אז הוא לא קם. הוא פשוט נשאר יושב. הוא אומר, תירוצים, הוא אומר, אבל יש שיעור עכשיו. מה, דלת נעולה? הוא אומר, לא, יש בחוץ שמש, לא, יש בחוץ גשם. הארי בדרך יש נחש, יש הארי, יש... תירוצים, עד לשמיים. הוא אומר, תשמע, כי קרוב לך הדבר מאוד, בפיך אני אוכל לעשות את זה קרוב, לא מסובך, אתה יכול לחזור בתשובה, אתה יכול ללמוד, תעשה את הסוויץ', תתניע את האוטו, תיסע, אתה על הדרך המלך. כי קרוב אליך הדבר מאוד. אומר, הרמב"ן זה הולך לתשובה. אבל מה, למה לא עושים את זה? כי זה כאילו, למה, אם זה קרוב אליך הדבר מאוד? יש פה את הנשק, הנשק הזה כל הזמן יורד. אנחנו צריכים להשתמש את זה, לכוון אותו, בלי סתם לכוון אותו לראות לכיוון שלנו. להרגל, אנחנו מרגילים לקום מוקדם, מרגילים לא לדבר לשון הרע, הולך לישון, מי יושן מיד, אבל תפתית עכשיו את זה עד 3-4 בבוקר, ואז לך איזה אחר קום. יש לנו למחרת, תרגיל את עצמך, לכבד את הזולה, תדבר בכבוד. תרגיל, תהיה רגיל, אז זה יהיה חלק ממך, כבוד. כבוד, אבו גודל אלוהינו, לתת כבוד לקדוש ברוך הוא, תרגיל את עצמך לתת כבוד על השם ולהמליך את השם, אתה המלך. אתה השם, לך השם המלוכה ולך השם הצדקה. אתה המלוכה, הצלחה, אתה לקדוש ברוך הוא. תרגיל את עצמך לדבר הזה, להיות, להמליך את הקדוש ברוך הוא, להתרגל. השתמשת עם הנשק הזה של הרגל לעצמך, זה כוח שהשם נתן. והשם היה חייב לעשות את הדבר הזה, את המהות הזאת. אם האדם לא היה מתרגל, היה משתגע. עכשיו כל יום מישהו היה מישהו מעט מישהו זה. יש פיגוע וזה, אז לא היה, לא יכול היה, לא יכול להחזיק את זה. את הזה, אבל מתרגל. איך בשואה? בהתחלה מה הם עשו? לו היו לוקחים אותם, עמוד והחוקרים, לא היו לוקחים אותם מההתחלה מהשואה, והיו עושים להם מההתחלה מיד בלי אוכל, מיד ככה זה, היו מתים מיד. אבל קודם כל שמו אותם עם כלאי, אחר כך בגטאות, אחר כך חרם על החנויות, אחר כך חרם פה, אחר כך גנבות, אחר כך צמצום באוכל, אחר כך צמצום בתרופות, שיטת הטיפה לטיפה, והתרגלו. עושה לו דברים, ואז יש כוח סיבולי. מתרגלים, אדם מתרגל לסחוק, להרים, הוא מתרגל, הוא סובל את זה. אחרי כל פעם מתרגל, מתרגל פתאום. אבל הגיע לתת תנאים, אנשים דבר, אנשים יחזיקו מעמד כי היה כוח הרגל. התרגלו, זה נשק. שהקדוש ברוך הוא נותן, שזה חובה לאדם, שזה דבר טוב. אבל הוא גם בצד שני, הוא מתרגל, הוא מדבר לשון, הוא מתרגל לזלזל בחברים, לפגוע בבן אדם לחברו. לשון הרע, רכילות, שקר, כעס, ומה אני אעשה? זה לא אני, זה אני כועס. מתרגל, מיד בו, מיד כועס. מתרגל לזה, משתמש בכוח הרגל. מתרגל לביטול תורה, לגנבות, לרכילות, לשקר, לכסף לא קשר. כוח הרגל מתרגל, אז הוא לא שם לב, הוא לא מתעורר, הוא כבר יש לו. כיוון שעבר הדבר, עבר הדבר, עבר לשנה, מה? נעשה לו כיתר. אמרנו, זה כמו נראה לו יותר. כאילו הוא לא חטא. כאילו אין לו חטא פה. הוא רגיל. הותרה לו, שואלת הגמרא, כמו את הגמרא בקידושין, בדווקא, כיוון שעבר, אמר הגמרא, לשנה בה, הותרה לו, שואלת הגמרא, הותרה לו, סל כדאי אתה. לא יכול להגיד, הותרה לו, אני מעשה לו כיתר. למה הותרה לו? כדי לעורר את הבדלם. למה אתה כותב את זה בצורה כזאת, הותרה לו? אם תכתוב רגיל. כיוון שעשה אדם עבירה, ושנה בה נעשה כלוקי יותר. אז לא הייתה מתעורר. אתה
אתה צריך פרדוקס מסוים. לא, הוטרה לו. מה, מה זה יכול להיות? הוטרה, אני עושה עכשיו עבירה. מה, אני אחיה עם איזשהו איש, חבר שלום, אדם יגיד, וזה יהיה מותר? נדבר לשון הרע וזה יהיה מותר? הייתכן? הוטרה לו, אני לעשות פרובוקציה, לעשות שינוי שרצת מהכוח של ההרגל. כוח של ההרגל, אדם רגיל, אז הוא לא שם לב, אז הוא לא יודע. הוא לא יודע שהוא חוטא. הוא פשוט בתוך הדבר הזה, הוא בתוך המכונת הירי הזאת. הוא מתרגל, אז זה כך, אז זה קל לו. הוא התרגל להתעצם. הוא לא הרגיל את המוח שלו לעבוד, ללמוד, לברזל אל הברזל, לברזל אל הברזל, לחזור ללמוד פעיל, שאלה, אתם רוצים, תראה, כאלה, מכיר את חבר, יאללה, בוא נקרא, בוא נעביר, בוא נשאר לסך בת... הוא הרגיל מה זה תורת השם, דעת השם, לשפשף, לשפשף את המוח, תוציא את החלודה, תוציא את החלודה, תכניס את דעת השם, אתה מה זה הרמב״ם אומר, מה שערי התריה אומר, מה ברכת שמואל אומר, להבין, קושיות, רוצים, להיות אכפת לו. הוא התרגל לקרוא, זהו. אבל הוא מרגיש את הסיפוק, הוא קרא. אבל זה, זה דעת השם זה שהוא משפשף, שהוא הולך ברזל לברזל לברזל, מתווכח בלימוד, זה נושא ונותן בלימוד, יש ענייני התורה, איך לקנות את התורה. תורה זה לא קריאה. לקרוא ולהגיד יצאתי. מה אחד אמר לחודש, מה סיימתי את השס. סיימתי את השס, מה זה לא בכלל, אתה סיימת את השס, כמו של הפור של השם, לא שאני יודע בכלל את כל השס, אבל מה? הוא קרא. הוא קרא, אשר יש לו בתך, זה מצוין כל מילה זה, שאתה קורא איזה מצוין, אני לא מזלזל, לא נקרא להשם, ברוך השם קראת, אחת לקרוא גם עיתונים, אחת לקרוא שטויות. אשריך ואשרי חלקך. אבל זה לא זה. העניין הוא להכיר את האויב, לדעת שכוח ההרגל זה כוח עצום. ואנחנו נשתמש עם כוח ההרגל בשבילנו. לא ניתן לזה להפיל אותם. אמרה בסוטה בדף ג' מספרת, שעשיו בא לעכב את גבורת יעקב אבינו, הוא טען שמערת המכפלה שייכת לו. או, איזה טענה. אמרו לו, הרי אתה אכלת את הבכורה. אמרתם, איפה שטר? אבל איפה השטר היה? שטר היה במצרים, אז התחילו ויכוחים. איפה שטר? ובינתיים בכל הוויכוחים עומדת מיטת יעקב אבינו הצדיק, עומדת ככה בביזיון מוטלת, והם שם מתווכחים, מגיעים למשא ומתן. הגיע חושים בן דן, בן של דן, הוא היה חירש. חז"ל אומרים, בא מיד של מה קורה פה? למה מיטת? הוא לא הבין מה קורה פה. למה מיטת אבא סבא בביזיון? למה מיטת אבא בביזיון? אמרו לו, זה מעכב, לקח חומר, ונותק, נתק, נוזקת, והרק אותו, וגלגל את הראש של סב. ושתיהם, וגלגל הראש שלו, ומגלגל את הסב. ושתיהם מתו ביום אחד, כמו שכתוב בחז"ל. מתקיים הנבואה. למה לחלה את שתיכם ביום אחד? התקיים הנבואה. אבל מה? מה דבר? דף תחושים אדם מדבר? איפה כולם? איפה כל האחים? איפה כל האחים? איפה הם? למה? הם לא מתעוררו. הם אחים, הם בנים. כמו של האבא, מוטל, הם לא מבינו. ראש שבטי קה. צדיק, קדום. מעקבים כל שנייה. צריך מיד לקבור, מזריז, לא רוצים פה כבוד המת, מה זה? שחקים עם אש! כבוד המתים! והם פה מתווכחים, מהחושים בינם היה יותר צדיק? לא. פשוט לא היה לו פה את כוח ההרגל, היה משא ומתן. התרגלו, אבל הוא היה חודש, הוא לא שמע את המשא ומתן. לא היה לו כוח ההרגל, יוצא לרע! אז הוא רואה מה זה פה, מיד! מיד הוא ראה את זה, ואז הוא אומר, ומה קורה פה? ביזיון המת, נתן לו את המכה. מיד. מה זה מה, אם זה כוח הרגל? שכל מי שכוח הרגל, אז הוא לא מתעורר, הוא בתוך תרדמת. זמן אלול זה זמן להיכנס לעולם המחשבה, לעולם התשובה. מחפשה דרכנו ונשובה אל השם. לדעת שהשם רוצה בתשובתנו.
לצאת מכוח הרגל, לשאול את עצמנו כל מיני שאלות מעוררות שאנחנו נשאל, שאלות מעוררות, כמו דוגמה. שאלתנו דוגמה ראשונה מחז"ל שהותרה לו, ועוד דוגמה, הגמרא בעבודה זרה בדף י"ט. אמר רבי אלכסנדרי, מן בא אחד, מי רוצה חיים? הוא לקח את החז"ל ועשה את זה בצורת שאלה, לעורר, לעורר כלומר את המוח, כולם בא עליו, כולם רוצים חיים. אמר להם, מי האיש החפץ חיים? לצורך שולחן היום, שודך נדמה נורמה. הרי כולם יודעים מי רוצה חיים, אבל הוא עורר אותם על ידי השאלה הזאת לצאת מכוח הירדים. כמו אלה ולבו ישראל. צדיקים יקרים, כולם אנחנו יודעים שהתורה זה סם החיים. כולם יודעים שהתורה זה כמו מים, וכמו דג בלי מים. וראינו שהדג יוצא, הדג מת. הדג מת. ומחוץ למים הוא מת. הוא מת, הוא לא חי. אבל מה? שבא בעל תשובה, יש לו התלהבות, יש לו סיבה, הוא לא מתרגל, הוא לא מבין את זה כמובן מאליו. אז הוא מתעזב בשמחה, הוא הולך, אלול, וכל הזה. יש מקום, הוא נוצר כאור החיים, נשמע סליחות, למה יש בעלי תשובה? יש אנשים רואים את ההתלהבות. מה העניין? אין להם את הכוח ההרגל, הם רוצים את ה... יש את הכוח את הזה, אבל מה? אנחנו בבני ישיבה רגילים, עוד שנה ועוד שנה, עוד אלו, עוד שופר, עוד פעם שופר, עוד פעם יום הדין, התרגלנו, התייבשנו, התייבש הצמח. אנחנו מלא מתרגלים, מאחרים לסדרים, לתפילה, ויש סיבות למה עייפים. אבל הוא, היינו יודעים כמה מתוק התורה, כמה ערב זה תורה, כמה דברי תורה הם ערבים, וכמה זה טעים, כמה זה מתוק, היה קל לנו להרגיש את עצמנו, ולרצות את הדבר הזה. זה דבר טבעי, זה דבר מתוק, היינו רצים את הדבר הזה, ורצים אחריה ומשתגעים אחריה, לדעת שפיקודי השם ישרים, ושם חיי לב, זה משמח את הלב. ולדעת, והרמח"ל אומר, מחמדת ידיעת האמת, חמדת ידיעת האמת הוא עניין טבעי על הנפש השכלית, הזאת אשר באנו. לדעת את האמת זה עניין טבעי. כשאדם חוקר, יש סקרנות, רוצה לדעת מה האמת. ככה, ככה זה, זה עניין טבעי. כשאדם מעוניין בדבר הזה, אז זה דבר טבעי. אלא מה? אנחנו צריכים להכניס את עצמנו לתוך ההרגל הזה, הטבעי, להיכנס לתוך הסדרים ולהיכנס וללמוד בגשמת ברזל אל הברזל ולהתפלל מהשם כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה להתפלל לקדוש ברוך הוא שהוא ייתן את החוכמה ולדעת שהשם הוא טוב כי נאכלו רחמך הטוב כי נאכלו רחמך ומרחם כי נתנו חסדיך שהקדוש ברוך הוא מרחם והוא טוב והוא רוצה בתשובה, והוא מחנון המרבה לסלוח, ולנו, התפקיד שלנו, עבור להשם כבוד ועוז. התפקיד שלנו נותן להשם את הכבוד, את העוז. ואיך אנחנו נותנים כבוד? אין כבוד על התורה. איך אנחנו נותנים כבוד למלך הקדוש ברוך הוא, שאנחנו חוזרים בתשובה, שאנחנו נכנסים בהיכל לבית מדרש, ונהנים זה מזה בדברי תורה, מנצחים בדברי תורה, ובתיקות של תורה. קדוש ברוך הוא שמח. אני, יש לי תקופה, יש לי דברים מתוקים, יש לי יהלומים, העבדים שלי מבינים מה זה יהלום. הם מבינים את היהלומים שלי, הם רוצים את היהלומים. הקדוש ברוך הוא שמח. אז עבו להשם כבוד ועוז, הכבוד ועוז לתת לקדוש ברוך הוא, להמליך את הקדוש ברוך הוא על ידי לימוד התורה, לצאת מכוח ההרגל בשאננות, להיכנס, להכניס את עצמנו יותר ויותר, כמה שיותר. בתוך התורה, בתוך לימוד התורה בעיון, בחיפוש האמת. שהקדוש ברוך הוא יעזור וייתן את הכוח, ש...
תשובה, שנאמר לפניך, נכבד את הקדוש ברוך הוא, ניתן להשם כבוד מאוד.